רואים אותם בדרך אל הצ'קין, אבל כשאתם חוגגים בפראג או רודוס, הם בקושי סוגרים את החודש. איתנות פיננסית, אתם אומרים לעצמכם, אבל האמת שאפילו קפה בדיוטי גדול עליהם כרגע. אז בואו לתת יד לרשות שדות התעופה, השער שלנו לחול. וואלה, כי עם 50,000 לא סוגרים את החודש. אלה, טסים לחול. אז הרע, עובדי רשות שדות התעופה מאיימים להשבית את נתב"ג בשבת הקרובה. השביתה היא בשל פעולות של הממשלה, פעולות כלכליות, פיננסיות, שלטענתם יפגעו באיתנות הכלכלית של הרשות. לעומת זאת, הממשלה אומרת שהאיתנות של הרשות היא גבוהה מאוד. אגב, עד כדי כך, זה אחת הרשויות הממשלתיות הכי עשירות, משהו כמו 232 העובדים ברשות משתכרים יותר מ-50,000 שקל בחודש. כמה? 232? כן, וראש משמרת למשל 81,000, מנהל אגף בקרה 79,000. מזכירה. ובשבילך, מנהל מחסן. או. יש לך עתיד? כן, אני... 25,000 שקל. השאלה אם אני צריך איזה בן דוד שם שיסדר לי. לא יודע, אני לא אומר את זה, לכאורה, לכאורה. כן, מה, עוד שביתה? מה יהיה? כן, בגלל ש... כן, עבודה מאורגנת זה ערך חשוב מאוד. ולעבודה מאורגנת יש הרבה שומרי סף. למשל, יחימוביץ' עיקר לליבה עבודה מאורגנת והסתדרות והכל, וזה טוב ויפה. אני רק רוצה לספר שאני כעצמאית רודפת כבר שנה וחצי אחרי משכורות שחייבים לי בכל מיני הרצאות או בכל מיני בתי ספר ללימוד, ואני לא עבודה מאורגנת, ואני רוצה להגיד על ענת שכר, אבל לעצמאים גם אין על ענת שכר. זאת אומרת, אנחנו באמת צריכים להוציא מכיסנו ולהתבוע באופן זה. אני צריכה חברת גבייה, כי אין לנו את שלי פשוט, אין את שלי, זה לא עבודה מאורגנת. אבל אני חוזר ואני שואל, אגב, תהיו מאוד זהירים, החבר'ה האלה, זה אלה שעומדים גם במכס. אחרי זה נמצא את עצמנו שלושה דברים. יריב, אתה בטח תומך בדרישות. אני תומך בשביתות שהן עוזרות לחלשים ולא לחזקים, פה מדובר במקום חזק, אם הייתי יכול להשקיע בו כסף, לא בביטקוין, בנתב"ג, כי זה הרי הולך רק לפרוח יותר ויותר. למה? כי יש יותר ויותר אנשים שנוסעים. מה, אבל למה? מה זה למה? כי רע, אבל רע פה. אז לא, כי המחירים ירדו. אה. וכי כנראה אנשים...